כשמחזירים חוב או הלוואה, יש דבר אחד שמטריד אותנו אפילו יותר מהחוב עצמו, הריבית. בדיוק בגלל זה נחקק חוק פסיקת ריבית והצמדה, הנועד לקבוע את הריביות שחלות על פסקי דין שניתנו לחייבים, ובכך משפיע גם על הנושים. רשות האכיפה והגבייה מובילה את יישום הרפורמה בחוק, שייכנס לתוקף ב-1 בינואר 2025, ויביא לשינוי מנגנון פסיקת הריבית, התאמת הריבית לסביבת הריבית במשק, ולמתן הטבות למשלמים כחוק, ולמשלמים על פי צו תשלומים. ובמילים אחרות, כולם מרוויחים. למה השינוי חשוב? שמחים ששאלתם. עד היום, חייב שלא שילם את חובו עד מועד הפירעון שנקבע לו, שילם את יתרת חובו בתוספת ריבית פיגורים שמתווספת באופן יומי, מה שגורם לחוב לגדול במהרה. ומה יהיה לנו מהיום? שמחים ממש ששאלתם. בחוק המתוקן, הריבית על חובות המתנהלים בהוצאה לפועל ובמרכז לגביית קנסות לפי חוק פסיקת ריבית תופרד לשני רכיבים. ריבית בסיס המתווספת כל שנה במנגנון ריבית דריבית וללא הצמדה, ודמי פיגורים המושתתים פעם ב3 חודשים בלבד. גדילת החוב תהיה איטית יותר, ובמידה שהחייב ישלם במהלך 3 החודשים שלפני היווספות דמי הפיגורים, הוא ישלם פחות. שבנוסף, יינתנו הטבות למשלמים. לא יזקפו דמי פיגורים למשלמים לפי צו תשלומים, גם לא במקרה של דחיית או פריסת תשלומים. ותינתן אפשרות להנחה בגובה 25% על קרנות שמנוהלות בריבית הקבועה בהסכם. חוק פסיקת ריבית והצמדה המתוקן יביא להקלה על החובות, יתמרץ תשלום חובות ויעניק הטבות למשלמים. כולם מרוויחים, כבר אמרנו? נשארו לכם עוד שאלות? לפרטים נוספים, היכנסו לאתר רשות האכיפה והגבייה.